האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. אוסטריה לא יכולה להציע תאריך קבוע מראש לחבירתה של רומניה לאזור התנועה החופשית האירופי של שנגן, מפני שזה אינו מתפקד. זו הייתה מסקנתה של המקלחת הקרה שנתן שר הפנים בממשלה השמרנית בווינה, גרהרד קרנר, ביום חמישי בבוקרסט, למקבלי ההחלטות הפוליטיות ברומניה, מקואליציית ממשלת המפלגה הסוציאל דמוקרטית, המפלגה הלאומית ליברלית והאיחוד הדמוקרטי של ההונגרים ברומניה. עבור מקבילו הרומני של קרנר, הליברלי לוצ'אן בודה, הביקור היה אמור להפשיר את היחסים הבילטרליים, מה שלא קרה. קרואטיה נכנסה לאזור שנגן כבר ב-1 בינואר 2023. בדצמבר 2022, שרי הפנים של המדינות החברות שהתכנסו בבריסל, במועצת המשפטים והפנים, אישרו את חבירתה של הרפובליקה היוגוסלבית לשעבר, שנכנסה לאיחוד האירופי רק ב-2013, גם לאזור הזה, שבו כ-400 מיליוני אנשים יכולים לנסוע בחופשיות ללא ביקורת גבולות פנימיים. במקום זאת, המועמדויות של רומניה ובולגריה, חברות בגוש האיחוד האירופי מאז 2007, נדחו. אוסטריה הצביעה נגדן, והולנד השתמשה באופן הצהרתי בזכות הווטו שלה רק לגבי בולגריה. היחס המצער והבלתי מוצדק של אוסטריה עלול להשפיע על האחדות והלכידות האירופית, להן אנו כל כך זקוקים, במיוחד בהקשר הגיאופוליטי הנוכחי, טען אז נשיא רומניה קלאוס יוהניס. ראש הממשלה, הליברלי כמו בודה, ניקולאי צ'וקם, הביע בתורו את אכזבתו העמוקה בנוגע לחוסר הקונסנזוס ברמת מועצת המשפטים והפנים. מהאופוזיציה, מנהיג איגוד להציל את רומניה, קטלין דרולה, סבור כי ההחלטה מאוד לא הוגנת וכי על בודה להגיש את התפטרותו. יושב ראש הברית לאיחוד הרומנים, אופוזיציה לאומנית, ג'ורג'ה סימיון, ביקש את עזיבתה של ממשלתו של צ'וקה וטען כי ההחלטה מבריסל מהווה כישלון מהדהד עבור הדיפלומטיה הרומנית בכללותה. כמעט חצי שנה לאחר מכן, כלום לא השתנה. רומניה עדיין מחוץ לאזור התנועה החופשית, ובבוקרסט איש לא התפטר מתפקידו. החותמים האפשריים על חלק מההתפטרויות מתפעלים לעומת זאת מכך שהיורוסקפטיות גוברת במדינה וכוחם האלקטורלי קורס. הנשיא קלאוס יוהניס סיים את סבב הביקורים שלו בין השבוע באמריקה הלטינית ביום שלישי בארגנטינה. הוא התחיל בברזיל, שם נפגש עם מקבילו, לואיז אינאסיו לולה דה סילבה, ועם נציגי הרשויות המקומיות במטרופולין ריו דה ז'נרו. שני ראשי המדינות חתמו על הצהרה משותפת על פיתוח היחסים הבילטרליים בתחומים שונים. נשיא ברזיל הצהיר כי בנוסף ליחסים הפוליטיים והמסחריים שיש למדינתו עם רומניה, ישנה חשיבות גם ליחסי אנוש, מפני שבברזיל חיים למעלה מ-40 אלף אזרחים ממוצא רומני. השלב השני של הסיור הנשיאותי היה בצ'ילה, שם נפגש יוהניס עם הנשיא גבריאל בוריק. אמו הגיע להסכמה על פיתוח שיתוף פעולה דו-צדדי במסחר, בהשקעות ובתחומים נוספים. בהזדמנות זו נחתם מזכר שיתוף פעולה בין מוסדות שתי המדינות, האחראים על ניהול מצבי חירום, כגון רעידות אדמה ושריפות יער. בנוסף, יוהניס הודיע כי הקתדרה הראשונה בשפה הרומנית באמריקה הלטינית תוקם עד לסוף השנה הנוכחית באוניברסיטת סנטיאגו דה צ'ילה. ובבואנוס איירס, לפי פרסומים רשמיים, דיוניו של נשיא רומניה עם מקבילו הארגנטינאי אלברטו פרננדז נועדו להגביר את הדיאלוג הפוליטי-דיפלומטי הדו-צדדי. כמו כן נחתמו שני מזכרי הבנות, האחד בתחום מצבי חירום והשני בתחום המחקר החקלאי והגנת הסביבה. מדינת רומניה נשרכת מאחור באירופה במונחים של כיבוד והבטחת חופש ובטיחות העיתונות, כמו גם גישה בלתי מוגבלת למידע בעל עניין ציבורי, לדבריה של נשיאת הארגון הלא ממשלתי Active Watch, ליאנה גניה. הצהרתה מגיעה לאחר שסגנית נשיאת הנציבות האירופית לערכים ושקיפות, ורה ז'ורובה, הצהירה כי מצב התקשורת ברומניה אינו ורוד במיוחד ויש הרבה מקום לשיפור. אחת הבעיות המרכזיות, לדבריהן של שתי הגברות, נותרה העובדה שהמפלגות הפוליטיות הגדולות מממנות את העיתונות באופן בלתי שקוף, עובדה שמובילה לחשדות סבירים שסדר היום הציבורי בתקשורת ההמונים מעוות. במקביל, הקולות העיתונאים המעטים המבקרים את הכוח הפוליטי הפכו למטרה של קמפיינים מכפישים, ביוזמת גורמים פוליטיים או על ידי מוסדות תקשורת עם היסטוריה ארוכה של סטיות מהאתיקה המקצועית. יתרה מכך, עיתונאים נותרו מטרות לאיומים, כולל איומי מוות. בשנת 2022, בתי המשפט גזרו שתי הרשעות פליליות נגד אנשים שביצעו עבירות נגד ביטחונם של עיתונאים.
אחת מההרשאות הללו, שאינה סופית, נגעה למזימה לרצוח עיתונאי, ציינה ליאנה גניה. החל מ-10 בפברואר 2022, שבועיים לפני שהצבא הרוסי פלש לארצם, נכנסו יותר מ-4 מיליון אזרחים אוקראינים לרומניה השכנה. רובם המשיכו בדרכם למדינות במערב אירופה, אך למעלה מ-100 אלף בחרו להישאר ברומניה. הממשלה בבוקרשט החליטה שאנשים המארחים פליטים מאוקראינה יקבלו את הסכומים הקשורים להוצאות לינה ומזון רק עבור התקופה שנותרה עד לסוף החודש הנוכחי. בהמשך יחולו הוראות חדשות שיאושרו בפקודת חירום. כך, החל מ-1 במאי, אנשים שמגיעים לרומניה מאזור הסכסוך באוקראינה יקבלו ישירות סכום חד פעמי חודשי במשך 4 חודשים לכיסוי צרכיהם המיידיים, כלומר לינה ומזון. הכסף יוקצה מתקציב המנהלות למצבי חירום. לאחר 4 החודשים, הסיוע הכספי יחסה רק את הוצאות המגורים עד לסוף השנה, ובכך מעודדים את הפליטים להירשם בלשכות התעסוקה על מנת לקבל גישה לכל אמצעי הסיוע בתעסוקה או במקרה של אבטלה. הכללים האחרונים הללו, לפי דובר הממשלה בבוקרשט, דן קרבונארו, תקפים גם לאזרחים רומנים. ספסי OSK סוונטו גיאורגה במרכז רומניה, מחזיקת הגביע, תשחק בגמר גביע רומניה בכדורגל השנה נגד אוניברסיטת קלוז' שבצפון מערב. בחצי הגמר ניצחה ספסי את אלופת המדינה הנוכחית צ'פרה, גם היא מקלוז' 3-0, ואוניברסיטת קלוז' הביסה בתוצאה 1-0 את UTA ערד. ועוד בספורט, הרומני דניס מיהי זכה במדליית הארד בהיאבקות יוונית רומית באליפות אירופה בקרואטיה, בזגרב. זוהי המדליה היחידה שרומניה השיגה בתחרויות גברים. תוצאותיה של משלחת הטריקולור עשירה בהרבה במקצי הנשים. שתי מדליות זהב שהושגו על ידי אנדריה אנה ואלכסנדרה אנגל, ושתי מדליות ארד, בהן זכו קטלינה אקסנטה וקריסטה אימצה.